זה מפחיד, אני לא רוצה לראות. האמת שגם אני לא רוצה. לא, תחזיק אותם ביד, בבקשה, תחזיק אותם ביד. אני אספר לך שלא יודע. ביד, תיקנים, שתקנים. לא חשים? טוב, בוא שב כאן, אני אשב רחוק. אני אראיין, בואי. אומה בואי אליי. לא, אני לא יכולה, תקשיבו. דודי, לא, לא, זה לא משנה בכלל. דודי, פעם אחרונה שנתקלתי בכאלה קרה לי למישהו להגיד. למה קוראים להם שתקנים? לא שתקנים, לא חשים, לא חשים. מגילים, צריך להיות. חרק מאוד מעניין, הוא עושה קולות, מה שבדרך כלל חרקים לא עושים. אפשר לשמוע אותו עכשיו? אנחנו ננסה, אני לא בטוח שזה יקרה. תגידי, זה לא משחלו בהישרדות? הבעיה שהם... הוא עושה קולות. הם ישנים? הם רגילים ליד שלי, אז הם לא כל כך מפחדים. אבל כשהם מפחדים, הם נושפים. ו... אתה מכיר אנשים שלא נגלים מזה? בבקשה? לא. הילדים שלי? כן? כן, לגמרי. יש לי שאלה לך, זה לא... זה לא הקנדי מאלת. תגיד לי, זה לא הדברים האלה שאכלו בהישרדות וכאלה, וכל מה שתמיד שמים להיכנס לכלובים וכל מיני כאלה, זה בדרך כלל... תסיע לך. אוי, זה היה מעולה. למה זה טוב בכלל שהם כאלה שתקנים וג'וקים ולוחשים? טוב, קודם כל, חרקים בכלל הם בעלי חיים מאוד מאוד חשובים. בלי חרקים אנחנו לא היינו חיים. למה? אני חיים מצוין בלי. כי חרקים, יש לי פה עוד כמה, תראו את זה, זה יופי. איך, איך, דונט, תפסי. חרקים עושים כמה דברים. א', הם מאבקים את כל הצמחים, והם גורמים לצמחים להתרבות. אה, באמת? ב', הם ממחזרים. הם הממחזרים הכי גדולים בטבע. הם לוקחים בעצם גם עלים ופירות וגם גוף של בעלי חיים שמת. כן. והם מפרקים אותו ומחזירים אותו לתוך הקרקע. אוי, זה נשמע נורא חמודי. אימא, אימא, הוא נפל, הוא נפל. שלא יזוז, הוא לא יכול לקפוץ. דרכת פעם על אחד כזה? לא, למזלי לא. הם לא עפים אבל, שזה נחמד. אבל הם לא נמצאים. איזה שם נמצא אותם על החובק? אחי, תחזיק איך. די, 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 זה לא מצחיק. הם לא נמצאים ברחוב, נכון? לא, לא, הם מיוחדים. אלה באו מאפריקה. אימא, לדוע, אני מרגישה שיש לי דברים. ממדגסקר. כולם ראו את הסרט מדגסקר, אז הם באים משם, הם חיים על הקרקע ביער, והם מפרקים כל מה שנופל. דודי, אין לך מושג כמה אתה צריך להעריך אותי שאני יושבת לך עכשיו, אין לך מושג. אני רואה לפי זה. אותי, אל תעריך. אני חייבת להשתמש על זה. טוב, אני רוצה, אומה, בואי, תרגיע אותי קצת, בואי. אני רוצה לעשות לך, לא לך, סליחה, על הדברים האלה, חידון. סבבה. אז אתה תענה בשמם. כן. נולדתי בשאלון, סליחה. מדגסקר. מדגסקר. אפשר למצוא אותי במדגסקר. ביער, על הקרקע. ביער, על הקרקע, ותמיד מבלבלים אותי עם. תן לי לנחש. כן, עם ג'וקים רגילים שיש לנו בבית, שהם בני דודים. והכי חשוב לדעת עליהם ש... שלמה קוראים להם תיקנים. למה באמת? למה קוראים להם תיקנים? כי הם בעצם מטילים את הביצים בתוך תיק קטן. הנקבה מטילה את הביצים בתוך תיק קטן שיוצא לו מהגוף עם הביצים. ושם בעצם הם בוקעים, בתוך התיק הזה. הבנתי. זה תיקים טעים, כמו מזוודה קטנה. ובמה הם מצטיינים? בלפרק כל דבר שהיה פעם חי. ולהגעיל. ומה הם אוהבים לאכול? גופות של חיים? לא, לא, הם אוכלים ירקות, הם אוכלים לחם, הם אוכלים אוכל של חתולים וכלבים. אוקיי. מאוד נחמדים, מאוד כיף לגדל אותם בבית. אפשר לראות גורים, בוקעים, משפחה. יש זכר ונקבה, אפשר להבדיל ביניהם גם. כן? הבעיר יותר זה הנקבה? אפשר לראות מקרוב? פה, אופה. פה יש קרניים קצת בולטות, אתם רואים פה? על הגב יש קרניים שהן טיפה יותר בולטות מזה שעולה עליו. זה הפוך פה, הנקבה בעצם עלתה על הזכר עכשיו. לזכר יש קרניים קצת יותר בולטות ממה שיש לנקבה. והקרניים האלה משמשות אותו לקרבות של זכרים, ממש כמו איילים. ממש קרני נגוע. ורגע, תגיד, יש להם איזה קרובים שהתפרסמו, שיצליחו להתפרסם?